מה את עושה כאן? חדשות איומות בפי. בפי? בידיי. אנחנו מסתערים על דרישתו, זה לא יקרה שוב, אנחנו מבטיחים. שוב נכשלתם? שנחשוב מה כבר ביקשתם? לגיליוטינה! לגיליוטינה. לא! בוא, לא נאבד את הראש. טוב, זהו. יש לכם עוד ניסיון. אבל... בוא נהיה כזה צוני. זה סקסי פורש. כן, נכון. נכון. סקסי. Sexy. Everyone is sexy. You're so sexy. You are sexy. Don't speak it. אני יודעת שהוא כועס עלינו, אבל הוא לא יכול לשלוח אותנו עם מלא תאנה או משהו, הכל בגללך! את טוענת שזו אשמתי? בטח! מה זה? אני לא אשמתי לי דבר כזה? לא איתי! לא כזה! אני לא יכולה! יש כאן, אני רוצה להראות לך משהו. אמא ילדה, היא לא רוצה! לא אתן פוגרת! מסתבר שהבית ספר החמוד הזה חי יותר מ-112 מיליון שקלים. מה? על מה? לא יודע. אתה חושב על מה שאני חושבת? תמיד. פוק, אבל איך נעשה את זה בלי בגדים? פוק, די, תכף מישהו ייכנס! עוד אחד יותר נחמד. פוק, די! אני יודעת, שיעור ספורט. קדימה. יאללה. פוק, אבל רק מכנסיים, בסדר? בסדר. טוב, ככה מכנסיים, שימי כבר. שנייה. בוא, את מוכנה? רגע. בואי כבר. רגע. נו. יאללה. קדימה. זנב לנב וראש שנמר, להוצאה לפועל ניכר מהר, שיבואו עכשיו בבית ספר בוזמן, ואת כל רכושו יעקלו מיד. לאט וגמל לא יישאר שום ציוד, ועתידן המקצועי לעד יהיה אבות! יואי! צהריים טובים! כאן דן עכשיו במבזק חדשות מיוחד. המבזק משודר בעקבות אירוע מסעיר שהתרחש הבוקר בבית קונוס. זהו מאבקם של תלמידי בוסמת במאמץ למנוע את החרמת הציוד הטכנולוגי. בידיי קלטת שצולמה על ידי אחד התלמידים במצלמה ביתית. בבקשה. אוזניים, מזרדיים, בלב מנוע! ותלמידי בוסמת גילו התנגדות אלימה בכוח קטלני. כמו כן, כוחות משטרה רבים הוזנקו לאזור. בואו אחריי. מה בדיוק קרה כאן? חמוד? תראה, המצב קשה. יש לי כמה קשרים שאני לא מצליח להתיר. נו, מצליח לעבור לשלב הבא. איך אתם בדיוק מתכוונים לטפל במצב? אני רק אצליח להחליף את המצב. מתכוון למה שקורה שם? אז נוצאים כל שביכולתנו לשלוט בעניין. אל דאגה, המצב תחת.
שביתה מלאה. תודה רבה לכוחות משטרת ישראל. שמחתי לעזור. ועכשיו אני אנסה לתפוס את אחד מתלמידינו. ועכשיו אני אנסה לתפוס מישהו מלוחמי בוסמת. היי! מה המצב? בחזיתות? ההגנות שלנו נופלות. אנחנו בקושי מצליחים להחזיק מעמד. מעבדת אלקטרוניקה כבר נפלה. תלמידת מכשירים קבלה את עצמה בעירום למחשב המרכזי. רמי ביילר עובדת טוב! כן! ואיך אתה מעריך את הסיכויים שלכם? אם לתעשייה וניהול לא היה יום חופשי וטיביו היו מגיעים, כבר אולי היה לנו סיכוי טוב יותר להצליח. אני אנסה לתפוס עוד מישהי אולי. היי! יש לך שוב מסר לאומה? רגע, מה, אני בטלוויזיה? לא! ועכשיו לסיכום הפרשה. כבוד ראש העיר, אני מרקה שור, תלמידת בית ספר בוסמת, ואני מאוד מודאגת מהחרמת הציוד הטכנולוגי של הבית ספר. מי נתן לך להיכנס? מי נתן לי להיכנס? זה לא משנה. תגיד לי, יש לך אהבה מיוחדת לקטינות? לא, אבל אני בטוחה שתעדיף לקבל אותי. ממש מצטער. אני לא יודע על מה את מדברת. אתה לא יודע על מה אני מדברת? אז אולי תעדיף לראות מספר תמונות מעניינות שצולמו במצלמה ביתית נסתרת. וואו. איתן אלמוג, אני מבקש לא להביא את הסיפורות, אני נכנס לבנות נכון. אמרתי לא לתת שיחות עכשיו. תודה לך. בחזרה לאולפן. והנה ידיעה שהתקבלה זה הרגע. בעקבות סיבות בלתי ידיעות ויתר ראש העיר על החוב המצטבר של בוסמת. עד כאן, ערב טוב. אני בטוח שגיסחתי להם את הצורה! אתה בטוח, מתוק שלי? ברור. ברור, אז אני יכולה לשיר לך שיר קטן לקראת הניצחון. רגע. יש לי שטיח אדום בשבילך. לא הצליחה. באמת שלא. הייתי כי אתה...